אני צריך לקרוא את הפרק הזה שוב. אולי עוד פעם לעבור על הסיכומים האלה? אולי אני אקרא את הפתרון של כל השאלות האלה. ויש גם סרטון שאני רוצה לראות? סרטון שמסכם טוב את החומר? רגע, אולי בכלל אני אלמד את זה? לא, לא, זה פחות דחוף. אבל אני לא יודע את זה בכלל. אוח, אין לי זמן. אין מספיק זמן. זה משפט שהוא תמיד נכון. תמיד יש עוד משהו שאני רוצה לעשות, ואין לי מתי לעשות אותו. בכל זאת, יש מה לעשות. אני מתחיל מתכנון. תמיד. כדי לתכנן טוב, אני שואל את עצמי 4 שאלות. מה, כמה, מתי ואיך. אם אני לא יודע לענות על כל אחת מהשאלות האלה, אני מבזבז את הזמן שלי. ואת זה אני לא רוצה. כדי לענות על 3 השאלות הראשונות, אני בודק איזה בחינות יש לי, מתי הן מתקיימות, וכמה זמן יש בין הבחינות השונות. אחר כך אני בונה לעצמי לוז ללימוד של החומר לבחינה, לפי התיעדוף האישי שלי. כדי לענות על השאלה איך ללמוד, אני מתכנן לעצמי מטרות ביניים ללימודים. כאלה שאני יכול למדוד שהשגתי אותן. נניח ללמוד היסטוריה, זו לא מטרה מדידה במיוחד. אני לא אוכל לדעת אם ביצעתי אותה בצורה מלאה או לא. אבל לפתור את כל השאלות בפרק הראשון של הבחינה משנה שעברה, זה מדיד. אני יכול לדעת בוודאות אם ביצעתי את המשימה וגם באיזה אופן. זו מטרה שאני אלמד ממנה הרבה על המצב שלי בחומר, ואני אוכל לפרט לעצמי בעקבותיה איפה נקודות החוזקה ואיפה נקודות החולשה שלי. וזה כלי יעיל בלימודים. אם אני יודע איפה אני חלש, אני יודע על מה לשים דגש. אחרי שעניתי לעצמי על 4 השאלות ויש לי תוכנית לימודים מסודרת, אני מוכן לשלב הבא. ללמוד. הזיכרון שלי דועך עם הזמן, וכשאני רוצה ללמוד כמויות גדולות של חומר, אני רוצה לזכור כמה שיותר חומר לכמה שיותר זמן. וזו משימה לא פשוטה. אז אני מצאתי שהשיטה שעובדת לי בצורה הכי טובה היא לימוד פעיל. כדי להבין איך ללמוד בצורה פעילה, צריך להבין קודם כל מה ההבדל בין לימוד פעיל ללימוד סביל. בלימוד סביל אני מכניס מידע למוח שלי, אני קורא ספר או סיכום, רואה סרטון, שומע הרצאה או כל פעולה אחרת שבעזרתה מידע מגיע מבחוץ לתוך המוח שלי. בלימוד פעיל אני מוציא מידע מהמוח שלי החוצה. זה כמו לסכם את החומר בעצמי או לפתור שאלות או לענות על בחינות משנים קודמות או כל פעולה אחרת שמוציאה את המידע שנמצא בתוך המוח שלי החוצה. אז בקיצור, לימוד סביל מכניס מידע למוח, לימוד פעיל מוציא מידע מהמוח. עכשיו, אי אפשר רק לעשות לימוד פעיל בלי לעשות לימוד סביל, כי אי אפשר להוציא מידע מהמוח אם אני עוד לא הכנסתי למוח שלי דברים. אז בטח שהלימוד שלי מורכב משני הדברים האלה, אני פשוט משתדל לשים דגש על הלימוד הפעיל. משתדל לבחון את עצמי ולשים דגש על להוציא את המידע מהמוח שלי החוצה. חוץ מזה, לימוד פעיל הוא כלי מעולה לבדוק מה אני באמת יודע, לעומת מה אני חושב שאני יודע. לפעמים אני יכול לקרוא סיכום ולחשוב שאני זוכר אותו. הכל נראה מוכר וכבר קראתי את זה, אז אני זוכר. אבל בפועל, כשאני מנסה לענות על שאלות בנושא הזה, בבחינה, אני לא זוכר. בלימוד פעיל אני כבר לפני הבחינה יודע שאני לא באמת יודע את הנושא. כי אני לא רק קורא את הסיכום, אני עונה על שאלות. ואם אני לא מצליח לענות על השאלות, אז אני לא באמת זוכר את החומר. אחת הדרכים היותר פשוטות לבצע לימוד פעיל היא לענות על מבחנים שנים קודמות. ממש להדפיס את הבחינה ולענות על השאלות בכתב. הפעולה הזו בעצם מכריחה אותי להתמודד באמת עם כל הקשיים הקטנים שאני רוצה להתעלם מהם. אני לא יכול לעגל פינות בכתב. מה שאני לא יודע, לא יהיה כתוב. ואם זה לא כתוב, אז אני לא באמת עניתי בצורה מלאה על השאלה.
ככה אני יכול לשלוף בצורה פעילה מהזיכרון שלי כמויות גדולות של מידע. אני יכול לבדוק את ההבנה שלי בנושא, וגם אני יכול לאתר בצורה נקודתית את כל המקומות שעליהם אני צריך לעשות חזרה. וגם לעבור על בחינות משנים קודמות, בעצם מעמיד אותי במצב של בחינה לפני הבחינה האמיתית, אז זה עוזר לי להבין הרבה מאוד דברים, כמו מה המבנה של המבחן, איך השאלות מורכבות, ואיך אני מתמודד עם הלחץ של המבחן. הבנה של כל הדברים האלה מראש, ממש עוזרת לי בזמן אמת מתי שהמבחן מגיע. ויש עוד עניין אחד שאני שם עליו דגש כשאני לומד למבחנים. לדאוג לעצמי. זה משהו שאנשים לוקחים כמובן מאליו, אבל בפועל הרבה פעמים מזניחים אותו. אני לא יכול ללמוד בצורה יעילה בלי לעשות הפסקות, בלי לקחת לעצמי פסק זמן מדי פעם כדי להירגע. אולי מישהו אחר יכול, אבל אני יודע על עצמי שאם אני רוצה להגיע לתוצאות, אני צריך גם לא לשכוח את הגוף שלי. במקום לדחוף את עצמי מעבר לגבול ההיגיון, ואז להרגיש רע עם עצמי כל פעם שאני עוצר לנשום, אני מכיר בעובדה שאני בן אדם. ואני מתכנן את היום שלי להיות יום של בן אדם, עם זמן לנוח ולאכול ולדבר עם אנשים, אפילו לפעמים סתם לבזבז זמן כדי להרגיש טיפה טוב יותר עם עצמי. אני מצאתי שזה עוזר הרבה יותר מללמוד עוד חצי שעה ביום. אין לי מספיק זמן לעשות את כל מה שאני רוצה. אני משתדל לעבוד בצורה מסודרת. זה עוזר לי להספיק הרבה מאוד עם הזמן שיש לי.